ארזו חצי ארגז, עלו על אוטו למרכז. מה זה, קנית טוסטר חדש להמבורגרי? בלי זה לא טוסטר, זה א', ב', ג', ד', ה', ו', ט', י'? רגע, משהו חסר פה. כן, חסרות כאן שתי אותיות. אבל לכתוב את האות שמגיע אחרי ו' זה חטא. טוב, עכשיו ריכוז. המוזיקה מפחידה אותי. זה חלק מהדרך. טוב, נו, אני לא מאמין בכל השטויות האלה, באמת. לא יכולים להיות 2 דקות בשקט. אתה חייב להפריע לרוח להיכנס? כשנפתח חלון תהיה רוח. רוח קדמונית, רוח תנכית. לך אנו קוראים. הראי את פנייך, האם את כאן? חבר'ה, יאללה. בוא נקפל את הלוח, נחזיר את הכוס, בוא נחזור בחזרה לנתניה, באמת. אהלן חבר'ה. רואים מה הולך עכשיו? הולך עכשיו הדג נחש, סבלימינל והצל. כן, ואתה בקושי הצל של הצל. יותר נכון, אתה יותר צללית. סן. גם אני אוהב אותך! ני ביבי, אמר ביבי חזר. אני פגשתי בחורה אחת בתור קובי, כן? היא נגלה מפרדי ושונאת את השוטר. אני חייב להיכנס את כולם עכשיו, אחרת אני בחיים לא אתפוס בחורה נורמלית.